There was a time I had nothing to give, and I needed shelter from the storm I was in. When it all got too heavy, you can't rip my way, and I wanna hold you, and I wanna say, oh, under you and me, we talk for hours, a fire drifts away. I could stay here forever and hold you this way. צהריים טובים לכולם, לחתן ולכלה, להורים, למשפחות שהגיעו מקרוב, מרחוק, יש כאלה שהגיעו ממש מרחוק. אז לכל מי שהגיע, מזל טוב, ובאנו לשמוח בשמחתם של החתן והכלה. אנחנו נמצאים עכשיו ימים ספורים לפני חג השבועות. הימים האלה נקראים ימי ספירת העומר. בימים האלה אנחנו סופרים מחג פסח ועד חג שבועות. לא רק זה שסופרים, חג שבועות אין לו תאריך בתורה. לא, אנחנו לא יודעים מתי חוגגים אותו. חוגגים אותו ביום ה-50 אחרי פסח. זאת אומרת שיש קשר מאוד מאוד חזק בין חג פסח לבין אחרי 50 יום חוגגים חג שני. מה הקשר בין חג פסח לחג שבועות? בחג פסח עם ישראל יצא לחירות. עד אז היינו עבדים, היינו במצרים, יצאנו לחירות וקיבלנו אנחנו יכולים עכשיו לעשות מה שאנחנו רוצים. אבל השאלה מה לעשות בחופש הזה שניתן לנו. ובשביל זה עכשיו בימי ספירת העומר, אנחנו כל יום אנחנו לומדים עוד ולומדים עוד ומתקדמים עד שנגיע לחג השבועות. בחג השבועות אנחנו נקבל את התורה. כשבני ישראל קיבלו את התורה, משה רבנו עלה להר סיני, מעליו הייתה עננה שנראית כמו החופה שנמצאת מעלינו. בני ישראל היו למטה מתחת להר, כמו כל הקהל שעכשיו נמצא פה מתחתנו. החתן והכלה היו כמו משה רבנו והקדוש ברוך הוא שירד להר סיני. ובעצם הייתה החתונה הראשונה של עם ישראל, חתונה של כל עם ישראל עם הקדוש ברוך הוא. בחג שבועות קוראים את מגילת רות. יש לזה הרבה סיבות. אחת הסיבות אומרת שבמגילת רות יש הרבה מאוד חסד. רות עצמה היא המשיכה וליוותה את נעמי חמתה והלכו לארץ ישראל, והייתה איתה גם במצבים מאוד מאוד קשים. ובגלל החסד הזה קוראים את המגילה דווקא בשבועות, כי זה היום שבו התחתן עם ישראל עם הקדוש ברוך הוא. ובעצם המגילה הזאת מלמדת אותנו, ומלמדת אתכם, שמתי שמגיעים לחתונה צריך להביא הרבה חסד. אז אני רוצה לאחל לכם, לברך אתכם, שתזכו להקים בית עם הרבה חסד. חסד זה אומר שכל אחד דואג לשני, בודק איפה השני, מה חסר לו, מה הוא צריך, וזה מה שאני הולך לעשות, לא מה שחשוב לי, אלא מה שחשוב לבן זוגי. אז אני רוצה לאחל לכם שיהיה לכם בית עם הרבה חסד, והרבה שמחה, והרבה אהבה, והרבה ילדים. אני רוצה להסביר בכמה מילים את הטקס שאותו נערוך בדקות הקרובות, כדי שכל הקהל יהיה איתנו ויבין מה אנחנו עושים. הטקס שאותו אנחנו עורכים מורכב למעשה משני טקסים שונים, טקס קידושין וטקס נישואים. טקס הקידושין זה הטקס עם הטבעת, שבו החתן והכלה יוצרים ביניהם קשר של קדושה. עד לפני מה שאנחנו עומדים מתחתיה. היום נוהגים לערוך את שני הטקסים ביחד, וגם אנחנו היום נערוך את שני הטקסים. אז נתחיל בטקס הקידושין. אז להקשיב אני הולך בשבילכם, וכולם יכולים לענות אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו והציוונו על העריות ואסר לנו את הארוסות והתיר לנו את הנשואות לנו על ידי חופה וקידושין. ברוך אתה אדוני מקדש עמו ישראל על ידי חופה וקידושין. החתן ישתה מן היין. ואמא של הכלה תעזור, תביא לאמא של הכלה, תריבי לה את העינומה קצת, בזהירות. ואפשר להעביר את הכוס להורים ולסבים ולסבתות ולכולם, כוס של ברכה שיהיה הרבה שמחות. חתן, תברך.
לא, גם לנשים, לכולם. אנחנו רוצים שיהיה שמחות אצל כולם. הרי את מקודשת לי לטבעת זו, כדת משה וישראל. מקודשת, מקודשת, מקודשת. כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה. בשישי בשבת, יום אחד לחודש סיוון, שנת 5774 לבריאת העולם, למניין שאנחנו מונים כאן בעתלית אל מול פני הים. אנחנו מעידים איך החתן שלנו, אמנון בן אליהו להב, אמר לכלה שלנו, ליאור בת רון הלוי, לבית אינקובסקי, תהי לי לאישה כדת משה וישראל, ואני בעזרת השם אזון ואפרנס ואכלכל אותך, כמו שנהגים הגברים הישראלים שזנים מפרנסים וכלכלים את אשותיהם באמת. ואתן לך 200 זוזים כסף שמגיע לך, והסכימה הכלה, והייתה לו לאישה. וקיבל עליו החתן הנדוניה שהוסיפו לו, סך הכל הכתובה והנדוניה והתוספת עולים לסך מסוים. וכך אמר החתן שלנו, אחריות שטר כתובה זו ונדוניה זו ותוספת זו קיבלתי עליי ועל יורשי אחריי, לפרה מכל הטוב והנאה שבנכסיי. קניינים שיש לי תחת השמיים שקניתי ושתדעני לקנות, כולם יהיו אחראים וערבים לפרה מהם שטר כתובה זה, ואפילו מהגלימה היפה שעל כתפיי, בחיי ואחרי חיי, וקיבלנו קניין על כך מידי החתן לפני החופה. על כל מה שכתוב פה, בכלי שקשר לקנות פה, והכל שריר ובריר וקיים. נאום ידידיה בן אלחנן יעקובס עד, נאום ניסן בן אמנון חנניה עד, וגם החתן חתם לנו על כך. הכתובה תלך לאמא של הכלה, שלא נזדקק לה לעולם. נעבור לטקס הנישואים. להקשיב, אני הולך בשבילכם ולענות אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל ברא לכבודו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם יוצר האדם. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר יצר את האדם בצלמו בצלם דמות תבניתו והתקין לו ממנו בניין עד עד. ברוך אתה אדוני יוצר האדם. סוס תסיס ותגל ההכרה בקיבוץ בניה לתוכה בשמחה. ברוך אתה אדוני משמח ציון בבניה. שמח תשמח רעים אהובים כשמחך יצירך בגן עדן מקדם. ברוך אתה אדוני משמח חתן וכלה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר ברא ששון ושמחה חתן וכלה. גילה רינה דיצה ואחווה ושלום ורעות. מהרה אדוני אלוהינו יישמע בהר יהודה ובחוצות ירושלים כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה, כל מצהלות חתנים מחופתם ונרים עם משתה נגינתם. ברוך אתה אדוני משמח חתן עם הכלה ומצביע. החתן ישתה מן היין. עכשיו כבר הכלה היא אשתך, תריב את העינומה, אתה נותן לה לשתות, עכשיו אתם כבר נשואים, ואפשר להעביר את הכוס של ברכה לכולם שישתו, זאת כוס שנייה. וכוס של ברכה. נעלה את ירושלים על ראש שמחתנו. לפני, רק נגיד עוד איזושהי מילה, לפני עד ששותים פה את היין, החתן והכלה שדיברת לפני החתונה, אז שאלו שאלה יפה. אנחנו עכשיו שוברים את הכוס וזה קצת סימן של אבלות, אנחנו מזכירים את ירושלים, שעוד אולי עדיין ירושלים מסמלת פה את עם ישראל, שלא עדיין הכל שלם בעם ישראל. ולמה אחרי ששוברים את הכוס אז ישר מתחילים בשמחה, וישר כולם ירוצו וחיבוקים ונישוקים. אמרתי לחתן ולכלה שבעצם מלמדים אותם פה סוד, שמתי שהחתן והכלה, אם יקרה ובמהלך החיים המשותפים שלהם יהיה איזה משהו קטן שישבר, אולי יהיה איזה מריבה קטנה, איזה ויכוח קטן, הם צריכים לזכור שברגע שיש ויכוח, הדבר הראשון שעושים, ברגע שיש שבר, ישר צועקים מזל טוב, מתחבקים, מתנשקים, ואז הכל יהיה בסדר. אז בעזרת השם, קחו את זה לחיים. אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני.
תדבק לשוני לחיכי, אם לא אזכרכי, אם לא אעלה את ירושלים, על ראש שמחתי. לילה היא רוקדת לצלילי הבגלמה, הכפרים נותנים לה קצב, היא רוקדת לעצמה. בכפיים, בכפיים, תנו לה קצב בידיים, תנו לה קצב ברגליים, והעקב הנעליים. לילה במרפסת היא רוקדת רק לבד, הדברים שוברים צעד